קפיטן? קפיטן? מה הבעיה? מספר 2. אמרתי לך לא להעיר אותי אם זה לא דחוף. בדיוק חלמתי שאני בשוודיה. Перед нами что-то огромное. И волосатое. יאמן. חתול. Что это такое, капитан? חתול. יצור נפוץ על כדור הארץ, אבל לא בגודל כזה. Как он сюда попал? אין לי מושג. אולי אפשר לתקשר איתו. חתול! האם אתה שומע אותנו? חתול? אתה שומע אותנו? הלו? חד, חתול? Do you understand English maybe? כנראה שמדובר בסתם חתול. Что мы будем делать сейчас, капитан? אין ברירה, נצטרך להשמיד אותו. Уничтожить? כן, החתול הזה מהווה סכנה לעצמו ולסביבה. Да, капитан. Зарядить торпеды? כן, טען את הטורפדו. Да, капитан. Zahllose Batterien bis zu den schwersten und überschweren Mörsern und Landrohren nehmen die Forts, Artilleriewerke und Bunker von Sevastopol unter Feuer. Что случилось, капитан? אני לא יודע, לא нעים לי להודות, אבל אני פשוט לא מסוגל לעשות את זה. Ваши человеческие чувства вам мешают? לא נעים להגיד, אבל נראה שכן. Значит, будем его уничтожать? בטח שנשמיד אותו. אתה תצטרך לעשות את זה, מספר 2. Да, капитан. מה הבעיה עכשיו? Я не могу. למה לא? Мне кажется, я начинаю чувствовать это странное человеческое чувство, которое вы называете жалость. מספר 2, אתה שתית משהו, אתה רובוט, אין לך רגשות. Я знаю, капитан, но все же не могу. מספר 2, תקשיב טוב, אני נותן לך פקודה ישירה להשמיד את החתול הזה. Извиняюсь, капитан. Не могу. טוב, כרגיל, כנראה שאני צריך לעשות את זה בעצמי. Может, не будем его уничтожать? אוקיי, לא נשמיד אותו. יומן הקפטן 6622 AAX2B. נתקלנו בחתול ענקי. לא הצלחנו להשמיד אותו, אבל למדנו שיעור חשוב על המשמעות של להיות אנושי. יש לו מזל, אוקיי, לא נשמיד אותו. לא חשוב, לא נשמיד אותו. אוף.